כבר בתחילת החורף חששו במערכת הבריאות כי עונת השפעת השנה תהיה קשה. אחד הגורמים המרכזיים הוא הייצור המאוחר של חיסוני השפעת והגעתם המאוחרת לארץ. ולא רק שמבצע החיסונים החל מאוחר, עונת השפעת החלה מוקדם. שילוב שגורם לעונה קשה. אנחנו עוקבים אחרי המספרים של השפעת השנה. השנה הם קשים במיוחד, אתם יכולים לראות את זה. השנה השפעת התחילה יותר מוקדם והיא עולה בקצב יותר מהיר. התחלואה קשה. ויש מה לעשות. לכו להתחסן. היום נפטר צעיר בן 19 משפעת בבית החולים שערי צדק. לפני שלושה ימים נפטרה נערה בת 14 מסיבוכי שפעת בבית החולים תל השומר. היא חוסנה לשפעת, אבל היא סבלה ממחלות רקע רבות. היו כאלה שקיבלו חיסון, בוא נגיד, הספיקו להתחסן יומיים לפני, שזה עדיין, בוא נגיד, החיסון לא נכנס לפעולה. חלק לא קיבלו חיסון, וחלק, כן, קיבלו חיסון, ולמרות שקיבלו חיסון, המחלה פרצה בכל זאת. כרגע מאושפזים שני ילדים במצב קשה, אחת בבית החולים תל השומר בת 8 ובבית החולים שניידר בן 10. לשניהם אין מחלות רקע או גורמי סיכון ושניהם מוגדרים ילדים בריאים. אני חושב שאנחנו רואים לפנינו מצב קיצון אבל שכיח לצערי שבו וירוס פשוט לכאורה שיש נגדו חיסון יעיל, גורם לתחלואה מאוד קשה. אני רק רוצה לציין שבשניידר יש עוד מספר ילדים שחולים בשפעת, גם הם במצב, חלקם במצב בינוני, חלקם במצב קצת יותר קשה, גם הם חלקם עם פגיעה נשימתית, חלקם עם פגיעה נוירולוגית. בסך הכל הושפזו עד כה 98 בני אדם במצב קשה בשל סיבוכי השפעת. לעומת השנה שעברה בתקופה זו, הושפזו 45 חולים במצב קשה, כמחצית. הזן הדומיננטי של השפעת בקרב החולים הקשים הוא H1N1, מה שכונה לפני כמה שנים שפעת החזירים. מקרים של פתאום איבוד הכרה, פתאום קוצר נשימה, פתאום חום שלא יורד, קוצר נשימה קשה, אלה עיקר הסימפטומים. אחד מסיבוכי השפעת האופייניים בשנים האחרונות, שהשנה מופיע כנראה יותר, הוא פגיעה בשריר הלב. בבית החולים תל השומר מאושפז היום גבר בן 41, בריא, בלי גורמי סיכון, שחלה בשפעת. הוא במצב קשה מאוד, נשקפת סכנה לחייו, והוא מחובר למכונת לב ריאות עקב פגיעה בלב.